כך נראתה העמדה של אל על במה שנחשב לכנס היוקרתי ביותר לקהילת הסטארט-אפים והיזמים בישראל. ההתעניינות היא אפילו אדירה מעבר לכל הציפיות המוקדמות שלנו. האירוע הזה ממחיש בצורה הטובה ביותר למה ישראל מוגדרת הסטארט-אפ ניישן, ואנחנו מאוד מאוד שמחים לקחת חלק באירוע ולהשיק פה את קוקפיט. המונים רצו לשמוע על המיזם החדש, קוקפיט. למעשה זו תוכנית חדשנות שפונית לכל הסטארט-אפים בארץ ובעולם. בואו לאלעל. We are delighted to present you with Cockpit. זו אלעל חדשה עושה רושם שנכנסת לזירות שמעולם לא הייתה בהן עד כה. לפתוח הממת חדשנות כזאת לסטארט-אפיסטים. מה שנקרא Go to Market. תביא את הסטארט-אפים לשוק. או לייצר בתוך הארגון מוצרים חדשים. בתחום התעופה והתיירות. Our professional staff will provide you with everything you need. אלעל תספק לכם את הבטא סייט האולטימטיבי. ולתת בית, בית כמו שרק אלעל יודעת לתת. אלעל היא אחת החברות הבודדות בעולם היום והשנייה באירופה שמציעה לחברה האלה את כל מה שהם צריכים כדי להמציא את הדבר הבא. הייחודיות של התוכנית שלנו שאנחנו מתמקדים בעולם התעופה והתיירות, אין כזו תוכנית. הציפייה בסופו של דבר להטמיע מוצרים חדשניים במערכות של אלעל. מי שפזל מעט הצידה מדוכן הקוקפיט יכול היה להכיר את מי שכבר חברו לאלעל. אלעל הם שותפים טבעיים שלנו. הם סיפרו כאן לסקרנים איך פיתחו יחד עם אלעל אתרים ויישומים שהם חובה היום לכל נוסע. עם שיתוף פעולה ועם היכולת של אלעל בעצם נותן לנו יכולת להגיע ולפרוץ לשוק היותר גדול בעתיד. אתר קוקפיט עלה לאוויר, דרכו יכולות כעת חברות להגיש בקשת הצטרפות לתוכנית. תראה, על מנת להצליח ולמצב את עצמך בעידן התחרותי של היום, אתה חייב לרגש, לחדש, להפתיע, להעלות את הרף שוב ושוב, זו המהות של קוקפיט.